חופשת לידה וחזרתי וכמו אש בשדה קוצים כולם מבקשים כל הזמן את אושר כהן. אמרתי לי, זה אושר כהן לעזאזל. ולאט לאט עם כל שיר שלו שאני משמיע נופל לי הסימון, הוא תותח באמת, וואי איזה כיף של שיר עושה לי בלגן אושר כהן. בואו אני אעשה לכם קצת בלגן בפרופורציה. אני פונה אליכן אנשים, אבל בעצם זה מתאים גם לגברים. כל השבוע הערכנו כאן את פרופורציה ודיברנו על השימושים השונים של חומצה הילורונית שמאוד מאוד התפתחו בשנים האחרונות. כל הטיפולים הכי מתקדמים בתחום עם מיטב הרופאים מחכים לכם בפרופורציה, כמובן בהתאמה אישית לכל לקוח או לקוחה. אבל אני רוצה לספר לכם על עוד כמה דברים שאולי לא חשבתם עליהם, כי מילוי בחומצה הילורונית זה לא רק מילוי של קמטים, מילוי נקודתי או מילוי של נפחים באזורי הפנים, אלא גם אפשרות לפסל את הפנים, ממש ככה. למשל, עיבוי שפתיים, עיצוב שפתיים, ניתן לתקן את האסימטריה.